מישהו שלח לי וכתב, זה נראה לי מתאים לתוכנית של שלמה ארצי, עוד משהו על תפקיד ההורים בחינוך, אמהות רשאיות. בדרך כלל אני נבהל, ליאת גת שלחה את זה. בדרך כלל אני נבהל כשאני רואה קטע ארוך כזה, לא יודע אם הוא מחזיק מעמד ברדיו, אבל אני אנסה. יום אחד כשילדיי יהיו בוגרים מספיק להבין את ההיגיון שמניע ההורה, אני אספר להם כפי שאמי הרשאית אמרה לי. אני אוהבת אותך מספיק בכדי לשאול אותך לאן את הולכת, עם מי ובאיזה שעה תגיע הביתה. אהבתי אותך מספיק בכך ששתקתי ונתתי לך לגלות שהחבר הכי טוב שלך הוא סתם נקניק. אהבתי אותך מספיק כדי לשבת לך על הראש שעתיים בזמן שניקית את החדר, עבודה שהייתה אמורה לקחת רבע שעה. אהבתי אותך מספיק בכך שהראיתי לך כעס, אכזבה, דמעות בעיניי. ילדים צריכים לדעת שהוריהם אינם מושלמים. אהבתי אותך מספיק כדי לתת לך לקחת אחריות על מעשייך, גם כשהמחיר ששילמת היה כה כבד שליבי כמעט נקרע בקרבי. אבל הכי הרבה אהבתי אותך מספיק לומר לך לא, כשידעתי שתסניעי אותי אחר כך בגלל זה. אלה היו הקרבות הכי קשים, אני שמחה שניצחתי בהם, בגלל שבסוף גם את ניצחת. ויום אחד כשילדייך יהיו מספיק בוגרים להבין את ההיגיון שמניע ההורים, את תגידי להם בוודאי, כן, אמא שלי הייתה רשאית. אני יודעת שאמא שלי הייתה רשאית. לאמא שלי הייתה האמא הכי רשאית בעולם. בזמן שבבתים אחרים אכלו ממתקים לארוחת בוקר, אצלנו אכלו כולה קורנפלקס, ביצים וטוסטים. בזמן שילדים אחרים שתו קולה ואכלו סופגניה בצהריים, אנחנו חויבנו לאכול קריחים. ונחשו מה אמא הרשאית שלנו הכינה לנו בערב, גם זה היה שונה מבתים אחרים. אמא התעקשה לדעת בכל רגע איפה אנחנו. אפשר לחשוב שהיינו אסירים בחופשה. היא הייתה חייבת לדעת מי החברים שלנו, מה אנחנו עושים איתם. היא התעקשה שאם אמרנו שנעדר לשעה, אז נעדר לשעה או פחות. התביישנו להודות, אבל היא הפרה בקלות את חוק העסקת הילד בכך שהכריחה אותנו לשטוף כלים, לסדר את המיטות, לבשל, לשאוב את הרצפה, לחבס, לזרוק את הזבל, ועוד כל מיני עבודות אכזריות. אני חושב שהיא הייתה שוכבת בלילה במיטה וחושבת מה עוד היא יכולה לתת לנו לעשות. אמא שלנו הייתה רשאית, היא התעקשה תמיד לומר לנו את האמת, את כל האמת ורק את האמת. וכשהגענו לגיל הטיפש 10, היא קראה את המחשבות וגידלה עיניים מאחור, אז החיים היו עברנו ממש קשים. אמא הרשאית לא נתנה לחברינו לצפצף מלמטה כשהגיעו, הם היו צריכים להגיע לדלת כדי שתוכל לפגוש אותם. וכשכולם יצאו בגיל 12-13, אנחנו חיכינו עד גיל 16. בגלל אמא הרשאית הפסדנו הרבה חוויות שילדים אחרים חוו. אף אחד מאיתנו לא נתפס גונב, הורס רכוש של אחרים, או מבצע כל פשע אחר. הכל בגללה. עכשיו, כשעזבנו את הבית, ולכולנו יש השכלה, ואנחנו אנשים די ישרים, ועושים את כל מה שביכולתנו להיות הורים מרושעים לילדינו, כמו שאמא הייתה. אני חושבת שהבעיה של העולם הזה היא שאין מספיק אמהות רשאיות.